של מוסיקה ים תיכונית בפינת החלון האחורי של חוקר המוסיקה דודי פטימר. הוא רוצה לספר לנו על שרה בדני. שלום דודי. שלום איתן, מה שלומך? ערב טוב. ערב טוב. כן, שרה בדני הייתה זמרת ים תיכונית ונחשבה למעשה להבטחה של המוזיקה ים תיכונית באמצע שנות ה-70. היא הייתה זמרת בת 16 שהקליטה אלבום ים תיכוני בניחוח אהוב העוזר, אתה יודע, עם בולבול טרנג וכולי. אפילו הבולבול טרנג מופיע בעטיפה של אלבומה משנת 75. צלילי הבולבול טרנג מלווים את שרה בדני. שרה בדני הייתה למעשה נתגלתה על ידי רמי דנוך מצלילי האור, שהמליץ עליה לאחים אזולאי, והם החליטו להפיק לה אלבום עם 12 שירים. האלבום זכה להצלחה, הוא שמע ברדיו, טלוויזיה לא הגיעה לטלוויזיה, אבל הוא שמע ברדיו רבות, והיו שם כמה לעיתים כמו הבית הקטן ואימא שלי, אימא, ובזמן קצר אחרי שהאלבום יצא היא פרשה בגלל שהורי התנגדו שהיא תצא להופיע, וזה, אתה יודע, הורים שמרנים. למרות שהיא הייתה בשיא הצלחה, ואפילו הייתה תחרות מתוקשרת בינה לבין אהובה עוזרי, כי שתיהן היו כביכול הצטיירו כמנגנות על הבולבול טרנג, והיה להם שניהם שיר על חייל שהלך, ולמעשה הייתה השוואה כזאת, אתה יודע, כמו אופרה וירדנה, יפה ושושנה, אבל הם התפייסו כביכול באופן מתוקשר. הדרך השגתי את שרה וריאנתי אותה, זה היה די מעניין, כי למעשה התקליט שלה היה, הוא עדיין פריט אספנות נדיר, ואין עליה מידע בכלל. במקרה העליתי שיר שלה ליוטיוב, והבת שלה פנתה עליי בפייסבוק, וסיפרה לי שזאת אימא שלה. הייתי חייב לשאול אותה, וזה היום קוראים לה שרה לוי, והיא מתגוררת בתל אביב, היא כבר לא שרה מאז, מ-75 ב-76 היא הפסיקה לשיר, שרה לעצמה לענתה, אבל לא באופן מקצועי. ובחרתי שנשמע כמה מהשירים הקסומים. איזה שיר אתה בוחר שנשמיע? אמא שלי, אני חושב, לא? אמא שלי או איציק דנה, מה שאתה מעדיף. אז מה אתה מעדיף? אתה תבחר. אני מעדיף את איציק דנה, כי זה בגרסה עברית כזאת, וזה מגניב כזה. אז איציק דנה כך יהיה, וכך אנחנו נסיים את הפינה שלנו. דודו פטימר, תודה רבה לך. תודה לך, איתן. שהשארת אותנו. ערב טוב. אומר תודה רבה ליוסי כסיף העורך. סבא וסבתא, איציק דנה. אומר תודה רבה לגיא זגרון. אבנר נעים כבר מכין ריקוד, עוקדים ושרים מיד אחרי החדשות והפרסומות. תשארו איתנו כאן בגימל. כאן איתן גור. אתם מאזינים לרשת גימל.